כל מי מהחטופים חוזר, אז אנחנו מציינים את זה ועוקבים בדאגה אחרי החזרה של כולם. מזלנו, יש לנו כבוד גדול של השייח שהגיע לבקר אותנו, ביקור רשמי פה, בתחום הסבלנות. אז בבקשה אדוני, השייח, ונשמח אם תגיד כמה מילים. ביחד בבקשה. כן, שוחט. יש עוד שניים אחרים, אבל אם אתה רוצה בבקשה אדוני להתייחס. כמובן אנחנו מאוד מאוד שומעים על מי שמשתחרר. אני מקווה בקרוב נראה ההדבקה על כולם. באמת, אני ככה מקווה שנראה אותם כולם, שיחזרו לארץ ומחכים להם. תודה רבה. המזם. טוב, זהו. אנחנו נביא גם פה. כן. וזה בלמטה שאני לא רואה כל כך.